יש לכל אחד מקום. המקומות בהם אנחנו מבקרים הופכים לנופים שבתוכנו. האנשים שאנחנו פוגשים הופכים לחלק מאיתנו. והם חיים בנו ויוצאים מאיתנו, במילים ובצבעים. את היצירה הזאת אי אפשר להפסיק. היא המקום שלנו באור. הספר מקום באור יאגד את מיטב היצירות שהופיעו בכתב העת מוטיב בשנתו השנייה. בספר תפגשו גם את ציוריו המרהיבים של אלברט בלטנר, שגם כשעלה לארץ ממצרים ונאלץ לוותר על פרנסתו מציור, לא הפסיק ליצור ולעסוק באמנות. כי מקומה של האמנות הוא תמיד באור.